יותר ויותר חברות וגופי ענק כמו אינטל, פרוקטר אנד גמבל, אפילו הממשל האמריקני, כל אלו מיישמים את הגישה שנקראת חוכמת ההמונים, גישה לפתרון משברים ובעיות. על פי התפיסה הזאת, אם נשתף את ההמון בבעיה שבה נתקלנו, מפיתוח מוצר ועד פענוח רצח, ניקח את כל התשובות ונשקלל אותן. אם נעשה את זה נקבל פתרון שיהיה בדרך כלל טוב יותר מזה של אנשי המקצוע, של המומחים. עכשיו ההמון יכול לבחור ב-SMS לא רק את מי להדיח מתוכניות הריאליטי, אלא אולי גם מה הפתרון הנכון לגרעין האיראני. הכתבה של דני דויטש. אפשר לשאול אותך כמה מסטיקים את חושבת שיש פה? 40, לא, 53. 53. 40. 60. 60. No, 50. אל תוצאות הניסוי הזה נגיע רק בסוף הכתבה. במה שנראה כרעיון פשוט מסתתרת חוכמה גדולה, חוכמת ההמונים. מה זה חוכמת המונים? זה אנשים לוקחים קבוצה גדולה, למשל פה יש קבוצה גדולה, שואלים שאלה, התובנה הקולקטיבית של הקבוצה חכמה לא פחות מאשר מומחים. זהו. אוכלוסיית העולם גדלה בקצב מסחרר, מפחיד. רעיון שאצל כולנו ביחד תמונה חוכמה אולטימטיבית נשמע מופרך, אבל דווקא אותם חוקרים ששיערו בהתחלה את מה שהאמינו בלב שלם כי ההמון מטומטם, חקרו וגילו לתדהמתם בדיוק את ההפך. כמה מסטיקים את חושבת שיש פה? 50. כדי שחוכמת המונים תתקיים, צריך שיהיה המון, צריך שיהיה מגוון, וצריך שתהיה לו יכולת עצמאית לחשוב. שלום אדוני, אפשר להפעיל רגע? כן. אפשר לשאול אותך כמה מסטיקים לדעתך יש בצנצנת? רק מתבונן. 82. 82 ועוד 51 ועוד 63 ועוד 120 שווה 79. תראה כמה קרוב. והמספר הנכון הוא 77 מסטיקים.